מספר 1, אסי רחמים! ויש פה את הבן אדם הכי טוב באנושות כולה, זה אסי רחמים. שאני עוד לא פגשתי דבר כזה, ואני לא נראה לי שאני אפגוש בחיים שלי. אין דברים כאלה, זה חוויה להכיר בן אדם כזה. אם הוא אוהב את המקצוע שימשיך ותמיד יצליח במה שהוא רוצה. שיהיה לו הרבה בהצלחה בכל החיים שאחרי הכדורגל, שיצליח כל הדברים שהוא יעשה. הלוואי שלי אלבום כזה אחרי קריירה של הכדורסל. ומה החלום שלך? להצליח כמו אבא, ואם אפשר אפילו לעבור את זה. בואו נקבל את הקפטן אסי רחמים, שעולה עם הבעלים של הפועל באר שבע, אלונה ברקת. מחזיקת גביע הטוטו לליגה הלאומית לעונת 2008-2009 היא הפועל באר שבע. איך ההרגשה? חלום, כיף לא נורמלי. הנפת גביע. כן, לעת זקנה לא זכיתי היום, עד היום 3 הגמרים שהגעתי, הפסדתי בכדורי עונשין מ-11 מטר, והיום לשמחתי לא הגענו לזה, עשינו את זה לפני, אפילו שזה היה קשה, אבל מתוק. אהלן, אסי, מה קורה? מה עם היד האחורית? חבל שאתה פורש, שאתה יכול עדיין לשחק. שיהיה לך רק טוב, נחת, למשפחה, לכולם. זהו, אוהב אותך, נהניתי מאוד לשחק איתך. גם להפקיע לך. וזהו, רק בהצלחה. אסי רחמים, שוער מספר 1. אסי רחמים, אנחנו אוהבים אותך. מאחלת לו המון בהצלחה במה שהוא עושה, וגאה בו על מה שהוא עשה כשוער. אני מאחלת לילדים שלי שימשיכו את הדרך שלו ושיצליחו לפחות כמוהו. אסי רחמים
שרוצות אותי קרוב, ואני יודע שזכיתי לאהוב.